ואני רואה אותו מניח את הרעל. פשוט הייתי בהלם. מחקר חדש של רשות הטבע והגנים שנחשף לאחרונה מגלה ש95% מהרעלות בעלי החיים בישראל נעשות בזדון. כלומר, בא מישהו מראש מכוון ללכת להרעיל בעלי חיים. אני ראיתי את זה בעיניים שלי. הבן אדם פשוט הניח שקטות עם מרעלות, והבן אדם הזה שלם. מהמחקר המקיף עולה שיש בישראל כ-120 הרעלות מדי שנה. המשמעות היא הרעלה כל 3 ימים. אם זה דורסים נדירים, אם זה יונקים טורפים, כנראה שהתופעה היא בין פי 4 לפי 10 הרבה יותר גדולה ממה שאנחנו מוצאים. בשטח כמו כאן בעמק ישראל אפשר לראות בפועל את המציאות הסיזיפית איתה מתמודדים פקחי רשות הטבע והגנים. הנה פה חלקים של כבש, אם אתם רואים. פקח הרשות מחמוד נאסר מראה לנו עד כמה מתסכל את האכיפה. הרעלה, כפי שהתברר מול המצלמה, נחשבת בעיני החקלאים ללגיטימית לא פחות. אתה מרעיל אותם, מרעיל אותם. למה היית מרעיל אותם? אבל אתה זה שמשכת אותם. בסדר, אני אמשך אותם, אחד אני ארעיל אותם, מה אני אעשה? לא מפריע לך שירעילו? החקלאי ברגע שיש לו טרפות, הוא מוציא את הכעס כבר, והוא הולך ומרעיל. אין לו זמן לדבר עם רשות שמורות הטבע, אין לו זמן לדבר עם... מרעיל! ישר מרעיל! זו התגובה הראשונית. כך עובדת השיטה המעגלית שיצרו החקלאים בישראל. חלק מהם לא משליחים את הבגרים במקום היהודי, מכאן ועד ללהקות רופים שינהרו לפה. הדרך קצרה, החקלאים יפזרו רעל, שוב יתפזרו כאן בגרים בשטח, וכך הבעיה לעולם לא תיפטר. אם אתה הולך ומרעיל, אז ביד אחד אתה שם רעל, ביד השני אתה מגיש להם מזון, את הבעיה הזאת לא תפתור. התנים והשואלים יתרבו, מי שכן ייפגע זה אותם בעלי חיים נדירים שגם ככה על סף סכנת הכחדה, כמו נשרים, כמו עיתים נדירים. מחקרתי את פגיעה קשה ב-21 מיני יונקים ו-45 מיני עופות, חלקם נדירים שניזונו מפגרים שהורעלו. הוא מרעיל את החזירים, מרעיל את הגנימיות, את הגיריות, אפילו מרעיל את התנשמות, התנשמות שבדיעבד עוזרים לחקלאי. אבל בדיעבד, אם הוא חושב על זה, אם אנחנו רואים את זה, זה פגיעה בעצמו. כן, הדוח המדעי חשף מציאות עגומה, הוא נמצא כעת על שולחנם של שרים בכוונתה של רשות הטבע והגנים לקדם עדכון של החוקים והתקנות ולהגביר את האכיפה. ניתן את הדברים האלה לפתור. יש פתרונות סניטציה, יש פתרונות איך להיפטר מאותם מפגעים סביבתיים. מוכר רשות הטבע והגנים מזהירים שאם יישאר הנתון הזה לפיו כמעט 100% מהרעלות בעלי החיים בישראל נעשות בזדון, הדורות הבאים יוכלו לראות את בעלי החיים הנדירים האלה רק בספרי ההיסטוריה. עוד 25 שנים, הילדים שלי והילדים שלך לא יוכלו לראות נשרים בנחל גמלא או בשום מקום אחר בארץ, כי אוכלוסיית הנשרים של ישראל תכחד, נקודה.